שרמוטות? וואלה, רגע, למה לא שומעים את הביטוי? עוד פעם המיקרופון של הכוס. מנסים לשחק, מנסים לדבר, אבל כשדני נמצא זה לא עובר. הזין מרעיש עם מיקרופון ישן, עד שיוצא לכולנו עשן. ואז אנחנו יוצאים על דני, תקנה כבר מיקרופון, תקנה כבר מיקרופון, עוד שנייה באים אליך ויהיה פה אסון. תקנה המעצבן, תקנה המעצבן, אתה 2 שניות להתקבל פה בן. תקנה כבר מיקרופון, עוד שנייה באים אליך ויהיה פה אסון. תקנה המעצבן, אתה 2 שניות להתקבל פה בן. מה זה למה? אני שומע הכל פעמיים. זה שוב פעם דני, איזה זין. דני ביקשנו כמה פעמים ישרות, כשאתה רואה סרטון תשים מיוט. כמה פעמים כבר צריך להגיד, עוד שנייה לערוץ, אחרי אותך אני מפריד. ואז אנחנו יוצאים על דני, תקנה כבר מיקרופון, תקנה כבר מיקרופון, עוד שנייה באים אליך ויהיה פה אסון. תקנה המעצבן, תקנה המעצבן, אתה 2 שניות להתקבל פה בן. תקנה כבר מיקרופון, עוד שנייה באים אליך ויהיה פה אסון. תקנה המעצבן, אתה 2 שניות להתקבל פה בן. עוד שנייה באים אליך ויהיה פה אסון. תקנה המעצבן, תקנה המעצבן, אתה 2 שניות להתקבל פה בן. תקנה כבר מיקרופון, תקנה כבר מיקרופון, עוד שנייה באים אליך ויהיה פה אסון. תקנה המעצבן, תקנה המעצבן, אתה 2 שניות להתקבל פה בן. אתה 2 שניות להתקבל פה בן. דני, אתה רוצה שנארגן לך מגבית? יאללה, תעביר אותו ערוץ.